אמרה לי דני, ילדי הוא גיבור ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם כפתי קטן. אינני בוכה אף פעם, אינני תינוק בכיין, ורק הדמעות הן בוכות מעצמן. פרח נתתי לנורית, קטן ויפה וכחול, תפוח נתתי לנורית, נתתי הכל. נורית אכלה תפוח, הפרח זרקה בחצר, והלכה לה לשחק עם ילד אחר. אינני בוכה אף פעם, גיבור אני לא בכיין, אך למה זה אמא, למה בוכות הדמעות מעצמן? למה זה אמא, למה בוכות הדמעות בעצמן? תודה.